כתוב מרבנו הרוקח, זה מרבסינו הראשונים, שאומרים כל בוקר, יאירות זוין שתצילני, אומרים מסוטון המשחיס. אומר הרוקח, מה זה המשחיס? מה נקרא המשחיס? אומר הרוקח, כשרוצה הקדוש ברוך הוא להיטיב לאודו, הקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב לבן אדם, שידוך, או ילד, או עשירות, או כבוד, הסוטון אומר לקדוש ברוך הוא, הבחינם תעשה לו טובה? תנסהו מקודם. ואי כך הסוטון מיד הסוטון לוקח מפתחות התאווה בידו, והוא מנסה אותו בעיניים, למה? כי הוא רוצה להשחית לו את הטובה, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לו. זה נקרא מסוטון המשחיס. בירושלים היו אומרים, היה איזה ערבי סבל, שהיה מכניס סכים לאיזה חצר יהודי. ואיך ידעו על כמה סכים צריכים לשלם לו? שמו ספל באמצע, ועל כל סק שהערבי הוריד, הכניסו שקל בספל. הערבי הזה, חוץ ממה שהוא ערבי, הוא עם הדומה לחמור, אטום וסתום. אז הוא לא הבין מה זה השקלים האלו. היה שם הרבה שקלים על כל הסקים. אז הוא רצה לגנוב את זה, אז הוא חיכה שהיהודי יסתובב עם העיניים, ואז הוא גנב כמה שקלים, גנב כמה שיכול. הוא חשב שהוא הרוויח, הוא לא יודע מה הוא הפסיד, על כל שקל זה סק. אז אמרו בירושלים שהערבי הזה יושב בלב היהודי, הוא מחכה שהיהודי יסובב את העיניים. הוא חושב שהוא מרוויח, הוא לא יודע מה הוא מפסיד. הפוך, כשיהודי שומר את העיניים, איזה רווחים, איזה רווחים גדולים. אז כדאי כל יום לשמוע קצת על שמירת עיניים כדי שנוכל לעשות ביזנס טובים.